היי חברים, GIP כאן איתכם לעוד סרטון. בסרטון הזה אנחנו נלמד איך לשלוט ברימונים ואנחנו נכסה את הנושאים הבאים. 1. מרחק זריקה במצבים שונים כמו ריצה, קפיצה ועוד. 2. זמן חימום של הרימון. ו3. כיוון עם העינית. בתור התחלה בואו נראה מהו המרחק המקסימלי, שאותו אנחנו יכולים לזהות בבירור עם הנקודה של הרימון. כמו שאנחנו יכולים לראות, המרחק הוא באזור ה-45 מטרים. עכשיו בואו נראה כמה זמן צריך לחמם את הרימון כדי שהוא יגיע למטרה בדיוק בזמן. כמו שאנחנו רואים, הזמן הטוב ביותר לשחרר את הרימון מהמרחק הזה הוא כשהטיימר כמעט מגיע ל3 שניות. עכשיו בואו נבדוק אם המצב זהה בישיבה. כן, המצב זהה בישיבה. עכשיו נבדוק בשכיבה. אז כמו שאנחנו יכולים לראות, כשמדובר במרחק של אזור ה-45 מטרים, אין הבדל בין עמידה, ישיבה ושכיבה. אז האם 45 מטרים זה המקסימום שאנחנו יכולים להגיע אליו? ממש לא. בשביל לזרוק את הרימון, הכי רחוק שאנחנו יכולים בעמידה בלי תזוזה, אנחנו צריכים לכוון את הכוונת למעלה, עד שהכוונת נמצאת בערך במרכז הקו שהרימון יוצר. המרחק המומלץ לזריקה הזו הוא 55 מטרים, ונזרוק את הרימון בדיוק ב4 שניות. עכשיו נעבור לזריקת רימון בקפיצה במקום. נעשה את מה שעשינו קודם, נרים את הכוונת למעלה למרכז הקו, וב5 שניות נעזוב את הרימון ומיד אחרי נקפוץ. בזריקה כזו המרחק המומלץ הוא 65 מטרים. עכשיו נראה את הזריקה האהובה עליי, זריקה בריצה. בשביל להתאמן על הזריקה הזו, קודם כל קחו 72 מטרים מהמטרה, תרימו שוב את הכוונת למרכז הקו, תחממו את הרימון עד שתראו בטיימר 4 שניות, ועכשיו לחלק החשוב, כשאתם רואים 4 שניות בטיימר, אתם משחררים את הרימון ורק אז מתחילים לצעוד קדימה. עכשיו נעבור לזריקה המורכבת והרחוקה ביותר של 75 מטרים. הזריקה הזו משלבת ריצה וקפיצה יחד, והסדר פעולות בה מאוד חשוב, אז תשימו לב. נלך למרחק של 81 מטרים, נכוון את הכוונת למרכז הקו, נחמם את הרימון עד שנראה 4 שניות על הטיימר, נשחרר את הרימון, לאחר מכן נתחיל לצעוד, ומיד לאחר מכן בשלב האחרון נקפוץ. עכשיו נדבר על השימוש בעינית ועל היתרון שיש לשחקני ג'יירו איתו. בואו נגיד ואנחנו נמצאים מאחורי חומה ורוצים לחמם רימון ולזרוק אותו על אויב שנמצא לפנינו. כשאנחנו מרימים את הכוונת למעלה, אנחנו לא יכולים לראות את האויב בגלל החומה. וכשזה קורה, אנחנו צריכים להשתמש בעינית. בעזרת כיוון העינית נוכל לראות את האויב כמעט מכל זווית. אבל, כשאנחנו תופסים את העינית, אנחנו לא יכולים להזיז את המסך עם האגודל, ופה נכנס היתרון של שחקני ג'יירו. מי שמשחק עם ג'יירוסקופ פעיל, יכול לכוון את הכוונת בעזרת הזזת המסך, וזה כן מתאפשר גם כשאנחנו תופסים את העין. מי שמשחק עם 4 אצבעות ומעלה וג'יירו פעיל, יכול לשלב גם פיקים בעת הזריקה. אז חברים, עד כאן ההדרכה. אם יש עוד שאלות, מוזמנים לרשום לי בתגובות. בנוסף חברים, השבוע בעזרת השם תהיה הגרלה על 1800 ג'וסי. את הדרך לזכות בהגרלה אני אפרסם בסרטון הבא, אז תנו לייק לסרטון ותעקבו כבר מעכשיו כדי לקבל התראה כשזה קורה. לילה טוב חברים, נתראה.